אבל עכשיו לסיפור של אריה איתך. אריה הוא קצין הביטחון של עיריית אשדוד, ובראשית השבוע, אחרי 8 שנים של משפט, הוא זוכה לאחר שהוא אשם בהטרדה מינית של 3 נשים. הנה, כך מוצא עצמו אדם, אלוף משנה במילואים, אב שכול, איש משפחה, בתוך טירוף כזה ועם צדק שמגיע, אבל אחרי הרבה זמן. אריה איתך, שלום לך. ערב טוב. אריה, כמה ימים אנחנו אחרי הזיכוי בבית המשפט? אתה כבר מעכל שהסיוט הזה שנמשך 8 שנים נגמר? מעכל חלקית. לא היה פשוט. עברנו תהליך ארוך שנים. מתוך כוונה לטהר את שמנו, להסיר את אותה עננה כבדה שישבה מעל ראשי. ולשמחתי הרבה, ביום ראשון, הוכרע הדין, ואני שמח שאני יכול לחזור למקום שממנו באתי. זה סיפור מדהים, אריה, מהרבה בחינות, גם בגלל העובדה שנאלצת להתמודד עם תלונות של 3 נשים, שכנראה תיאמו מראש ביניהן הכל, וגם בגלל העובדה שהפרקליטות חזרה בה מהגשת כתב האישום נגדך לפני כמה שנים, אבל אז שוב הגישה אותו מחדש, נכון? כן, אני לא יכול להבין את זה. אבל מצד שני, אתה מבין שאירוע מהסוג הזה הוא אירוע לא קל בהיבט של, בכל היבט. יש זה היום מאוד מאוד, בכל התקשורת מדברים על הטרדות מיניות מלפני 30 שנה ו-40 כן. שנה, ומלפני 5 שנים ו-3 שנים. אני, מתוך מערכת חינוך ומערכת שממנה אני מגיע, יודע להגיד לך שאם התבצעה עבירה והיא מוכחת מעבר לכל ספק סביר, צריך לטפל בה כמו שצריך, על פי החוק ועל פי הכללים. אבל ברגע שאתה מבין שמתארגנת קבוצה או קנוניה כדי לנסות להזיז אותך מתפקידך, כדי להביא אולי מישהו אחר, כן. זה נשמע רע, לא טוב, ואתה מתחיל להבין שהכלי הזה הופכים אותו לכלי שהוא שימושי לנקמה. ואני באמת, באמת הצלחתי להחזיק שנים רבות, ואני אומר לך שזה ממש לא פשוט מבחינה נפשית, רגשית. לוקחים משפחה, במקרה שלנו משפחה שכולה, כן. ומטלטלים אותה ברמה שאי אפשר לתאר. ומאיפה שואבים אז כוחות כל השנים האלה, אריה? אתה יודע, גם במידה מסוימת, גם מול המשפחה ומול החברים הקרובים, שבטח שואלים שאלות הרבה יותר נוקבות מאשר אנשים שלא ממש מכירים את הסיפור. איך מתמודדים מולם? תראה, ריין אותי כתב חבר שלנו, שהוא רצה לשמוע מה קרה פה. אז קודם כל את הכוחות לוקחים מהמשפחה הקרובה. אשתי, יפית, שעמדה כמו צוק איתן, שהאמינה בי, הילדים שלי, כולם, חברים שלי, לאף אחד לא היה צל של ספק שקרה פה משהו, אפילו לא מעידה. אני בהתחלה הייתי הלום, עמום, לא הבנתי לאן אני צריך לפנות. לשמחתי הרבה, עורך דין טוב בשם מנחם רובינשטיין, ואני לא עושה לו פרסומת, כולם מכירים אותו, לקח אותי למקום הנכון, והסביר לי איך צריך להתנהל בעניין הזה, כיוון שפה מדובר במשפט שבו אתה מבין שיש קנוניה, ואתה צריך להתמודד עם טענות שהן מאוד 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 לא מתאימות ולא במחוזותינו. כן. לא, לפחות לא שלי. ואחרי שהכל נגמר, אריה, משהו שאתה רוצה לומר לאותן נשים, למי שתפרו את הקנוניה הזאת נגדך, הפרקליטות, המשטרה? תראה, לפרקליטות אני אגיד רק משפט אחד. תעשו הכל לגמור עניין כזה מהר. גרירת רגליים, משיכה, ניסיונות לתזמן זמנים בצורה אחרת, לא מתאים. משפחה שלמה, אדם שטוען שהוא חף מפשע, ולא מצליחים להוכיח מבחינה ראייתית את העבירות, צריך לגמור את זה מהר. אנשים לא עומדים בזה, זה מבחינה נפשית גומר אותם. ואני לא אומר את זה כי אני הייתי שם, ואני חשבתי שאני אשם אפילו לא לרגע. כן. אני אומר את זה כי, כי אני שומע את זה בתפיסת עולם של עכשיו יש פה רגע שצריך לטפל, אז יש כאלה שעושים את זה מתוך נקמה, יש כאלה שעושים את זה מתוך רצון להזיז אותך, ועוד כל מיני מהלכים שלא מתאימים לבן אדם נורמטיבי. אריה איתך, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך.
תודה אריה. אני מודה לכם שנתתם לי את ההזדמנות להגיד לכם תודה. תודה.